בחברה הישראלית, וצריך לומר את זה, ואני כבר אומרת את זה עשרות שנים, יש גזענות אשכנזית כלפי מזרחים, נקודה. הרי לא סתם כל פעם האידיוט התורן עם פליטת פה. זה לא פליטת פה, פליטת פה היא ביטוי לאיזשהו זרם תודעה פנימי אחור, שבו באמת אותם אלה שפולטים בסוף את מה שמסתתר להם בתוך הנשמה, זה אותה התנשאות, אותו בוז נוראי כלפי האחר. אותה התנקרות, אותה תחושה שאתה בחרתנו וכל מי שלא חושב כמונו הוא נחות. כל הזמן אמרו, אל תוציאו את השד מהבקבוק, אל תוציאו את השד מהבקבוק. זה לא שד, זה לא בקבוק. יש כאן דיכוי, יש כאן הדרה, ועד שאנחנו לא נטפל בזה באמת, בשורש העניין, ונפסיק להכחיש ולהדחיק, זה יחזור אלינו כמו בומרנג.